אחותי אביבה מדהימה. קשה אפילו בדקה לסכם אותך או את מה שאת בשבילי. אני אנסה, אני אשתדל. קודם כל את כמו אימא. מבחינת הדאגה שלך, האכפתיות, העזרה שלך, ההירתמות שלך לכל שאלה שאי פעם הייתה לי, או בקשה, או בעיה, ואת עוזרת לי המון, בהמון שאלות שאני לא יודע עליהן את התשובות, אז את הכתובת שלי. אני מאחל לך את כל האושר שבעולם, ואני מת עלייך ואני חולה עלייך, והלוואי, הלוואי, הלוואי שתשיגי את כל היעדים שעוד לא השגת, ואני בטוח שתשיגי, כי אם כבר למישהי מגיעה, אז זה לך. הרבה בריאות, הרבה אהבה, הרבה אושר. אני מאוד מאוד שמח שאת אחותי הגדולה. תמיד זה היה ככה, ואני אוהב אותך.